שלום וברכה. פרשת uh, פקודי השפת אמת עסוק, uh, uh, ממשיך לעסוק, בנושא של היחס בין המשכן לבין השבת, uh, בכלל ביחסים שבין עולם החול לבין השביתה והזמן של הקודש. והוא ניגש לשאלה הזו דרך שאלת המניין, אלה פקודי המשכן. אנחנו יודעים שהתנ״ך באופן כללי, וחז״ל uh, מבארים את זה, uh, מתנגד לנושא של uh, מניין, לנושא של מפקד. אין הברכה שרויה עליה בדבר הסמוי מן העין. ולמה דווקא במשכן ראו לספור, ראו למנות ולפקוד את uh, כלי המשכן ואת uh, ההוצאות על המשכן. והשפת אמת מבאר את הדבר הזה על פי המדרש. שנת תר ל"ב כותב השפת אמת: במדרש פקודי איש אמונות רב ברכות. אתה מוצא כל מי שהוא נאמן, הקדוש ברוך הוא מביא ברכות על ידיו. מי שאינו נאמן ואץ להעשיר לא יינקה. כי קשה לו, לא. למדרש. למה נמנו דברי המשכן והברכה שולטת בדבר שאינו מנוי? והתשובה בזוהר הקדוש, שכיוון שהיה המניין על ידי משה רבנו עליו השלום, היה בו ברכה. וכלל הדברים, מה שבמניין, אין הברכה שולטת, כיוון שנפרד כל אחד בפני עצמו, ובלי מניין הוא בכלל. ובכלל, ובלי וב, מניין הוא בכלל, ובכלל יש ברכה, כי הכלל דבוק בשורש מקור הברכה, שמשם נמשך חיות לכל. והעניין, כי כל ריבוי הוא למטה. כמו שכתוב בספר הישר, כי כל המתקרב לקדושה נתמעט ונעשה אחד. אך על ידי אמונה כראוי, שפירוש אמונה להיות נמשך אחר השורש מקום האחדות, אף שהוא במקום פירוד, ממילא נמשך ההארה גם בתוך המניין והריבוי, וזהו כל עניין המשכן. להמשיך הערה עליונה גם תוך העבודה והעשייה. יש פה עיקרון מאוד עמוק וחשוב בעולם הסוד, שהשפת אמת מבאר אותו בצורה מסוימת בהקשר שלנו. מקור הברכה כולה הוא במקור הדברים. הקודש ממנו נוצרים הדברים, ממנו מתחיל הסיפור. כשבן אדם מחובר אל הקודש, בן אדם מכיר בקודש, אז בן אדם מחובר אל הברכה. הוא רואה מאיפה הדברים מגיעים. והוא רואה ממילא גם את תכליתם, טוב אחרית דבר מראשיתו. כשבן אדם רואה את הראשית, הוא יודע גם מה היא האחרית. ואז הוא מחבר את כל הדברים כולם לאותה נקודת התחלה. אלא מה? טבעו של עולם, שמרגע שדבר נברא, יש לו איזושהי דינמיקה שהיא עובדת לעצמו. והוא מתחיל להתפרט, והוא מתחיל להסתעף. ככל שהדבר לובש צורה גשמית ומכה שורשים בעולם, הוא מתחיל להפוך להיות יותר מפורט ויותר מסועף, וממילא מה שקורה זה שהוא משכח את המקור. אז מצד אחד, יש פה ברכה גדולה מאוד. ברגע שהקודש מתחיל להתפרט ולהכות שורש בעולם, אז זה אומר שהקודש צומח בתוך העולם, הוא מרומם את העולם הגשמי, הוא מופיע דרך העולם הגשמי, שזה כך נראה אחת ממטרות האדם, מעבודת האדם בעולם, להופיע את הקדושה בתוך העולם שהוא חי בו. מצד שני, כאמור, הברכה הזאת עלייה וקוץ בה. לאט לאט, ההדהוד של הקודש שהיה נובע מתוך הדברים הגשמיים הולך ונעלם. והדברים הגשמיים פתאום נראים כעומדים בפני עצמם, כמולידים את עצמם, שוכחים את נקודת היש מאין, שוכחים את נקודת הקודש שהתחילה את כל הסיפור, את, את המקור בקדוש ברוך הוא. והדברים נראים אה, כשכחי אל. לאט לאט העולם יש לו דינמיקה בפני עצמו. ותנועה בפני עצמו, ודבר מוליד דבר, ושוכחים את המקור. האיסור לפקוד, הוא בדיוק עומד על הנקודה הזאת, אמר הסרטנט. ברגע שאתה מת... מסתכל על הכמות, ברגע שאתה מעמיד כל פרט בפני עצמו, אתה בעצם משכח את המקור. אין כלל שכולל אותו. יש לנו אלף סוסים, יש לנו עשרת אלפים אה, כיכרות זהב, יש לנו אינסוף דברים, יש לנו המון אנשים בעם. וככל שאתה מתמקד במספר, וככל שהמספר הופך להיות גדול יותר, אז המקור הולך ונשכח. מה מארגן את כל הדברים האלה? מה מסדר אותם? מה מאחד אותם? יש פה תמונה אחת שלמה, שאנחנו לא מצליחים לראות אותה. מרוב עצים, אתה, אתה לא קולט את היער, אתה לא קולט את התמונה הגדולה. אתה רואה המון המון אבני פסיפס, ולא את התמונה שמחברת אותם יחד. ואמר השפת אמת, שבמשכן הדבר הזה, בזכות אישיותו של משה, בזכות זה שיש לך את נקודת האמצע, את נקודת הראשית, את מתן תורה שכלל את כל הדברים האלה, אתה לא, לא חושש בכלל לספור. הספירה היא רק מבטאת את העושר ואת המגוון שיש לשורש להציע, שיש לקודש להציע. וככל שבן אדם מחובר לראשית, אז הברכה ממשיכה. אין הברכה שרויה לה בדבר הסמי מן העין, כי הברכה נמצאת תמיד בשורש, היא לא נמצאת בהתפרטות. אבל ככל שבן אדם מחובר אל השורש, אז הברכה נמשכת. במקום אחר, השפת אמת קושרת את זה לביטוי אמת ואמונה. אמת זה לפני ההתפרטות, זה הדבר השלם, הקודש כשהוא לעצמו, והאמונה זה אחרי ההתפרטות. אחרי שיש התפרטות, לאט לאט אנחנו צריכים להתחיל אמ, לחפש באמונה את הדברים שאנחנו לא רואים אותם בעין, לחפש את השורש שהוא גם מגדיר לנו את התכלית. ואומר השפת אמת, שצריך אישיות מיוחדת בשביל להצליח לכלול את הדבר הזה. כך הוא ממשיך וכותב, ולכך מי שהוא איש אמונות, פירוש שנמשך אחר השורש, ואף שהוא עושה מעשים גשמיים בפעולת הטבע, מכל מקום יודע וזוכר שהכל מהשם יתברך שורה ברכה במעשר, וזה היפוך אצלע העשיר. דאית איזה עשיר שמח בחלקו. קראו שכל רצון ברשו רק מכוח שמיוחד הוא לחלקו, מאחר שהזמין לו השם יתברך זה. ולכן אינו אץ להעשיר, כי כל רצונו במה שמיוחד הוא לו. אומר שפת אמת, האישיות שרצה להעשיר, הכורח, הוא בן אדם ש... שמחפש את הכמות, הוא מחפש עוד. יש לו רב, כמו שבזמנו ראינו על עשיו, הוא מודד את עצמו לפי ההתפשטות של הכמות, של הנכסים שלו. בן אדם כזה, הוא חי את הפרטים, הוא לא חי את הכלל. האישיות שדר... שסביבה הפרטים יכולים להתאחד, זה השיר מסוג אחר, זה מישהו עשיר השמח בחלקו. שהוא רואה למה כל הדברים האלה נועדו, מה הסיפור שמספר וכולל את כל הפרטים כולם, את האושר שלו, למה הוא נועד. זה בן אדם שהברכה תמיד שרויה גם בפרטים שלו, תמיד שרויה במעשיו. כי ה... ה... העיקר תמיד נמצא לנגד עיני. והשפת אמת מסביר שזה אלה גם ה... ה... היחסים האלה בין השורש להתפרטות. מגולמים גם בשינוי הסדר שבין השבת למשכן לפני ואחרי העגל. הוא מאיר בשנת ת'ל"א כי עבודת החול הוא עניין מלאכת המשכן. סליחה, ואדוני אבי זקני מורי ורבי הגיד מה שקודם החטא נזכר המשכן ואחר כך השבת, ואחר החטא נזכר השבת, וקודם המשכן. למה יפכו את הסדר לפני חטא העגל נזכר קודם המשכן ואחר כך שבת, ואחרי החטא הפוך? כי עבודת החול הוא עניין מלאכת המשכן. להמשיך השראת השכינה במעשה ממש, ושבת עלייה וביטול. ולכך קודם החטא היה עבודת החול הכנה לשבת. ואחר כך היה נצרך סיוע השבת לעבודת החול שהוא מלאכת המשכן כנ"ל. אומר השפת אמת, הרבה פעמים השפת אמת מתלבט ביחסים בין שבת ליום חול. האם שבת היא תחילת השבוע או, או סוף השבוע, כמו שגם בגמרא באה לידי ביטוי בגמרא בשבת. והשפת אמת אומר, באמת במקור השבת קודמת. היום החול קודם. כי התהליך הטבעי שהיה אמור להידרש מהאדם זה לחיות את חיי החול, ולגלות בתוכם את הקודש, ואז להגיע ולכלול הכל בשבת. כמו שהקדוש ברוך הוא עשה בבריאה, היום מתחיל ביום ראשון, ובסופו של דבר, ויכולו, הכל מתקלל בשבת, הכל מגיע אל השבת. אבל אחרי החטא, הדברים מוסתרים, הקודש קשה למצוא אותו. אז הדרך לכלול את הכל היא להתחיל בשבת. להתחיל בשבת, להתחיל במקור, לזכור מאיפה התחלת. ואז לכלול את הדברים כולם. כל אחד מאיתנו יוצא למסע בחייו. אחד יוצא למסע מהבית, יוצא מבית המדרש, יוצא מהעיר, מהחברים, יוצא עם חלומות להגשים אותם, ולאט לאט יש לחיים איזושהי דינמיקה של התפרטות, של הישגים, של גוררים אחד את השני, ושכחה. והשכחה היא שכחה של מה המקור. מה היה הסיפור שסיפרתי לעצמי כשיצאתי לדרך? מה היה החלום שחלמתי? והדרך להחזיק את הכל ביחד, היא להתחיל מהשבת, להתחיל מהנקודה הראשונה, להתחיל מהקודש, לזכור מאיפה באתי, לשמוח בחלקי, לשמוח בחלקי זה אומר למה נועד כל העושר הזה, למה נועד כל השפע הזה שהקב"ה מרעיף עלינו. אם אנחנו תמיד נחזור אל השורש, אנחנו תמיד נדע גם לאן אנחנו הולכים, ובעזרת השם ישלח הקב"ה ברכה בכל מעשה ידינו. שבת שלום ומבורך.